יש קוזרי, קוזרי כותב ש... בואי הם יודעים שיש דלת סוגים, דוי ממצמא חיים מדבר. אז הקוזרי אומר, לא, יש סוג חמישי, יהודי, זה עוד סוג, זה לא, מדבר זה כל העולם היא מדבר, גם גויים, יהודי זה סוג אחר, לא יותר טוב, יותר עדין, יותר חכם, זה סוג אחר, כמו שדוימן וצמח, הצמח זה סוג יותר, יותר, יותר יופי, יותר, יותר רוחני, יותר, כל, הייתי מילה שתשתמש בו, זה המילה של צמח, לא, זה סוג אחר, דוימן הוא דוימן וצמח וצמח, זה שתי עולמות, חי, עולם אחר, מדבר, עולם אחר, יהודי זה לא בסוג המדבר, רק משהו יותר רוחני, יותר עדין, לא, זה סוג אחר, דוימן וצמח, סוג, שתי סוגים, חי, מדבר, שתי סוגים, מדבר ויהודי, זה שתי סוגים, זה לא אותו דבר בכלל. אתה כתוב בקוזרי, זה בניגלה, אבל פי חסידס, יש, יש ארבע סוגים, אין חמש סוגים. יהודי זה לא סוג אחר בבריאה, יהודי זה בריאה, זה לא בריאה, זה משהו אחר לגמרי, יהודי זה לקוס. יש בריאה ויש בריאה. ויהודי זה בריאה, לא בריאה. אז הוא מביני עד לך לכו להרבה מעלות, אבל זהו נברא, נברא במדרגה גבוהה. מה התחלתי בלך לכו? עכשיו זה בריאה, זה לא נברא.